העולם השתנה, הכל השתנה, אז למה שחמאס יישאר אותו הדבר? מת הילד שני, קורא איתן רץ. הוקלט באולפני המרכז לתרבות מונגשת מיסודה של הספרייה לעברים. עריכה טכנית, ניר סייג. תציג את עצמך. אני דוקטור להיסטוריה של המזרח התיכון, ובעיקר חוקר במרכז המידע והמחקר של הכנסת. עשיתי הסבה מקצועית לכיוון של איכות סביבה וקיימות, הקמתי וניהלתי מחלקת קיימות ואיכות סביבה בעיריית גבעתיים, ומאז אני מנסה לשלב בין תחומי ההתמחות שלי לבין הגישה של קיימות, בין היתר דרך הפורום לחשיבה אזורית. נדבר היום על הפרשנות שלך למסמך שנקרא הנרטיב שלנו. מסמך שחמאס פרסמו בינואר השנה, הוא למעשה מהווה את גרסתם ל-7 באוקטובר. המסמך הזה נועד להצדיק אותם ואת התנהלותם, גם מול העם שלהם, גם מול השותפות שלהם בעולם הערבי, ובעיקר מול המערב. הפנייה למערב ניכרת גם בשפה של המסמך, וגם בעובדה שהוא יצא באנגלית ממש באותו יום, או למחרת היום שבו הוא יצא בערבי. וזה יוצא דופן? כן. אם אנחנו מסתכלים על המסמכים המשמעותיים או המכוננים שחמאס פרסם עד כה, אמנת חמאס מ-1988 מעולם לא תורגמה לאנגלית. ב-2017 הם פרסמו את המסמך המדיני, שהוא תיקון לאמנה, וגם אותו הם לא פרסמו באנגלית. הנרטיב שלנו הוא הראשון שיוצא באנגלית. ואפשר ללמוד ממנו על האופן שבו חמאס מעוניין למתג ולמצב את עצמו מול הנמענים במערב. הם משתמשים בשפה עכשווית. ההתייחסות שלהם לישראל כאל קולוניאליזם התיישבותי היא חלק מהשיח האקדמי-אינטלקטואלי המעודכן ביותר. כהיסטוריון של הלאומיות הפלסטינית, אני מכיר רק התייחסות לישראל כאל קולוניאליסטית. כשהם משתמשים במינוח קולוניאליזם התיישבותי, זה אומר שמישהו שם מאוד מחובר לשיח העכשווי באוניברסיטאות בארצות הברית. תסביר. בקולוניאליזם יש את מה שנקרא המטרופול, מדינת האם, ואת הקולוניה. מדינת האם חולשת מרחוק על המושבה. קולוניאליזם התיישבותי זה משהו שונה. הרעיון הוא שהמתיישבים ממדינת האם שמגיעים לעולם החדש מפתחים זהות משל עצמם, ומתייחסים לעצמם כאל עליונים על המקום שהם נמצאים בו ועל יושביו. לתרבות עליונה. כיום יש הסכמה רחבה למדי באקדמיה, במערב, שהציונות, או מדינת ישראל, מתאימה למודל הזה. בישראל, מן הסתם, יש על כך מחלוקת. מי חיבר את המסמך? הקרדיט הוא של משרד המדיה של חמאס. אפשר להניח שמי שכתב אותו, עשה זאת ממקום מושבו הנוח בלשכה המדינית בקטאר ולא בעזה. חמאס זו תנועה מורכבת מאוד. רבת פנים, כפי שמכנה אותה המומחה הגדול לחמאס, שאול משעל. הם משחקים על העניין הזה של ריבוי הפנים בכך שהם מראים בכל פעם פן אחר בכפוף למה שהם רוצים. הגוף המנהיג של התנועה כיום זו הלשכה המדינית שיושבת בחו"ל, ועצם הקמתה הוא למעשה לקח שאנשי חמאס הפיקו מהדיכוי הקשה שזרועות הביטחון של ישראל הפעילו עליהם בשנות ה-90. ישראל באמת כמעט הצליחה לדכא את חמאס לחלוטין, עד שמוסא אבו מרזוק הצליח לשקם אותה. הוא הגיע מארצות הברית עם מזוודות של כסף. מוטיב חוזר. לגמרי. מרזוק השתמש בכסף כדי לשקם את התנועה, והוא הבין שכדאי שתהיה גם הנהגת חו"ל. הוא הקים את הלשכה המדינית. משעל למד בראשה, אחריו הנייה, והיום סנוואר. מה זה אומר בעצם שסנוואר הוא היום ראש הלשכה המדינית? זה היתוך של הזרוע הצבאית והמדינית? עוד מוקדם לומר, להערכתי מסתמן שכן. לשכה מדינית משמעה לרבוץ בנחת בקטאר? להתפלש בסמלי סטטוס, לשלוח את הילדים לאוניברסיטאות מובחרות. עצם הבחירה בסנוואר לראשות הלשכה המדינית היא הצהרה, כולנו במאבק. אולי גם ביקורת מובלעת על החיים הנהנתניים בקטאר. אני משוכנע שהלשכה המדינית אישרה את המסמך. אני בטוח שסנוואר או מישהו מטעמו עברו עליו בקפידה, אישרו אותו, בדקו שהוא מייצג את מה שהם רצו להעביר. אין הפתעות במסמך הזה. הדברים נאמרו על ידי מה שאל בריאיון. אלו העמדות. ברמת הסגנון, הבחירות הלשוניות וכולי, נראה לי שהמסמך נכתב על ידי כמה אנשים. היו שם כמה ניסוחים מוזרים, וצרימות בין הכותרים לתכנים. הרצתי אותו ב-AI ושאלתי אם הוא נכתב בידי AI וקיבלתי תשובה שלילית. אני ממש לא הרגשתי שאני קורא טקסט של בינה מלאכותית, להפך. הרגשתי שאני קורא טקסט שנכתב על ידי אנשים שיש להם השקפת עולם סדורה, מטרות ברורות, ראייה של מה הם רוצים להשיג ואיך. בואו נתחיל מהבחירה במילה נרטיב. בחירה מפתיעה. מה נרטיב עכשיו? הייתי מצפה שיקראו לזה, לא יודעת, האמת שלנו, המהות שלנו, המאבק שלנו. זה באמת חידוש. אני לא נתקלתי במילה הזאת בטקסטים פלסטיניים. כשאני קראתי את המילה שבה הם השתמשו בערבית, תרגמתי אותה לעצמי בראש כ"גרסה". אבל מאחר שהם תרגמו בעצמם לאנגלית, אנחנו יודעים בוודאות שהם התכוונו ל"נרטיב". כשאתה בוחר במילה נרטיב, אתה כבר מעיד על עצמך שאתה לא אובייקטיבי. זה מהדהד את השפה המערבית המודרנית. לכולם יש נרטיב, גם לנו יש. אנחנו לא עוד איזו תנועה חשאית או שולית, אנחנו מביאים את הנרטיב. אנחנו מודיעים להם עכשיו מה הנרטיב. כן, והנרטיב הוא שחמאס זו תנועת שחרור לאומית. ב"הנרטיב שלנו", חמאס מציגים את עצמם כתחליף לאש"ף, בלי להגיד זאת מפורשות, כמובן. הם מחברים את עצמם להיסטוריה הפלסטינית של העם שנאבק כנגד הכיבוש. אם באמנת חמאס הם הציגו את עצמם כסניף של האחים המוסלמים, וההתייחסות שם לאש"ף הייתה כאל מבוגר, שמצד אחד רוחשים לו המון כבוד, ומצד שני אומרים לו, זמנך עבר, עכשיו חוקי המשחק שונים. הסכמי אוסלו הכניסו את צמרת אש"ף לתוך הרשות הלאומית הפלסטינית, ומאז כוחו וחשיבותו ירדו. עדיין יש לו סניפים ומערך של מקבלי משכורות, אבל אין לו שום יכולת פעולה ממשית. עם זאת, אש"ף הוא עדיין הסמל מספר אחת של הלאומיות הפלסטינית והמאבק הפלסטיני. חמאס לעולם לא יצא נגדו בגלוי, ואף פלסטיני לא יעז להגיד שאש"ף לא רלוונטי, כי עבורם אש"ף זה מיתוס. אבל כשחמאס בא ומצהיר, אנחנו תנועת שחרור לאומית. במשתמע, הם אומרים, אנחנו מחליפים את אש"ף. אנחנו מובילים את המאבק הפלסטיני לשחרור ולעצמאות. זה משמעותי לא רק בהשוואה להצהרות קודמות של חמאס, אלא גם ברמת מה שקורה בשטח. חמאס כיום הוא הגורם החזק ביותר בשטח הפלסטיני. לא רק בשטחים, אלא גם בחו"ל. הם בנו רשת של פעילים ושל גיוס כספים שמאפילה על אש"ף. תחשבי, את המסמך הזה הם הוציאו בינואר. עמוק בתוך התמרון הקרקעי. אם אני לא טועה, בשלב הזה בלחימה, צה"ל כבר כבש את העיר עזה והתקדם לעבר ח'אן יונס. היו כבר עשרות אלפי הרוגים. תנועה שמוציאה מסמך כזה. באמצע מלחמה כל כך קשה, למעשה אומרת, חברים, אנחנו לא הולכים לשום מקום. לא הבנתי, איך הם הפכו מתנועה אסלאמיסטית לתנועת שחרור לאומית? יש פרק שלם במסמך שעוסק בהיסטוריה הפלסטינית, שתחילתה, לשיטתם, לפני 105 שנים. הם כמובן לא טוענים שהם היו שם כבר מאז, אבל זו בדיוק התנועה שלהם למרכז של הזירה הפלסטינית, כשהם מציגים את עצמם כהנהגה. יש כאן גם הסתכלות מפוכחת. אש"ף איננו, הרש"פ חלשה, אחוזי התמיכה באבו מאזן בסקרים האחרונים כמעט אפסיקים. פשוט אין אף אחד אחר. אם במסמך הראשון אש"ף כונה אב, אח וחבר קרוב, ובמסמך המדיני דובר על הצורך לחדש את אש"ף, בנרטיב שלנו יש רק התייחסות אגבית אחת לאש"ף. היעדר ההתייחסות לאש"ף הוא המשך להתייחסות או לתפיסה של חמאס את עצמו. ברגע שהם ביצעו מתקפה כל כך משמעותית, כנראה הפעולה החמושה הפלסטינית המשמעותית מאז ומעולם, אז הם חייבים גם לקחת אחריות שמתבטאת בזה שהם מתחברים להיסטוריה הפלסטינית. אגב, האמנה הלאומית הפלסטינית של אש"ף מתחילה גם היא ב-1917, בהצהרת בלפור. חמאס מתחברים פה לשורש או ליסוד הלאומי הפלסטיני ואומרים עכשיו תורנו. אבל אנחנו כותבים את ההיסטוריה הפלסטינית. ההיסטוריה הפלסטינית היא היסטוריה של מאבק, ולפי הנרטיב שלהם, 7 באוקטובר מהווה חלק מהמאבק, או שלב חדש במאבק. מה לגבי הזיקה שלהם לאחים המוסלמים? גם היא נעלמה מהמסמך ומהנרטיב. באמנת חמאס התנועה עוד מתייחסת אל עצמה כאל ענף של האחים, אבל בחלוף השנים חמאס התרחק מהתנועה האם והתמקד במאבק נגד ישראל. חמאס ניתק את עצמו מהאחים המוסלמים כבר במסמך המדיני. זה התחיל כמהלך ציני, אינטרסנטי, מפני שמצרים של א-סיסי וסעודיה מחשיבות את ה-אחים לאויבים, וחמאס מעוניין להתחבב על שני המשטרים האלה. עקרונית, ההיסטוריה של חמאס מתחילה מנתק מהאחים המוסלמים. השייח יאסין היה ראש סניף האחים בעזה, וב-1973 הוא הקים ארגון עצמאי בשם האיגוד האסלאמי, שהמשיך את דרכם של האחים ועסק בפעילות אזרחית. ב-1978 הוא גם קיבל מעמד חוקי של אגודה עות'מאנית, מטעם שלטונות הצבא הישראלי. כי אצלנו חשבו שעדיף שהפלסטינים יעסקו במסגדים ובפעילויות חברתיות ולא בלאומיות. עם פרוץ האינתיפאדה הראשונה, בדצמבר 1987, יאסין ואנשיו הופתעו, משום שמי שהוביל את המהלך היו ארגונים חילוניים בשטחים. יאסין הבין שהוא חייב להצטרף למאבק העממי, וכינס את אנשיו לישיבה שבסופה הוחלט להקים תנועה ייעודית להשתתפות במאבק. תנועת ההתנגדות האיסלאמית, חמאס. ב-2017, במסמך המדיני, הם הכריזו על ניתוק, וב-2024 הם ממשיכים באותה מגמה. פעם היינו ככה, והיום אנחנו אחרת. הם לא טוענים שפעם הם היו ככה. הקשר לאחים המוסלמים כאילו לא היה מעולם. הקשר הוא גם קשר אידיאולוגי, רעיוני, או לפחות התיימר להיות כזה. לאן זה נעלם? אם נחתת אתמול מהירח, ולא שמעת על חמאס, ומניחים לפנייך את הנרטיב שלנו, אין לך שום דרך לדעת שהיה להם קשר לאחים מוסלמים. אבל חמאס היא עדיין תנועה אסלאמיסטית, והאידיאולוגיה של האחים היא עניין די פלואידי. השינוי הוא בעיקר בדגשים. מתנועה אסלאמית שורה בפלסטין אדמה קדושה שצריך לשחרר מתוך חובה דתית, כפי שהיא מצטיירת באמנה, לתנועת שחרור לאומית עם יסודות דתיים ששואפת להשיג זכויות לעם שלה, כפי שהיא מצטיירת בהנרטיב שלנו. חמאס פורסים במסמך הזה את הסיבות שהובילו, מבחינתם, ל-7 באוקטובר. הבלגן באל-אקצה, עליית ממשלה ימנית קיצונית בישראל, התרחבות ההתנחלויות וכן הלאה. רשימת הסיבות נחתמת באמירה, מה היה מצופה מאיתנו לעשות? אני חושב שזו אמירה אפולוגטית. זה מענה ללחץ שהם כנראה חשו גם מצד המערב וגם מצד מדינות ערב. גם כאלו שמצדיקות את המאבק, שאמרו להם, משוגעים, מה עשיתם? רצחתם ילדים? הסיבות שהם עונים במסמך מוכרות וידועות. הדברים נאמרו על ידי ארורי או משעל, הם פורסמו על ידי דוברי חמאס, ונמצאו גם בתכתובות פנימיות שצהל מצא ברצועה. שינוי הסטטוס קוו באל-אקצה הלחיץ אותם. ארורי אמר מפורשות, העימות יפרוץ בגלל הגדה המערבית, לא בגלל עזה. <אז> בנוסף, הם היו מודאגים מסמוטריץ', מהתוכנית שלו. ודאי, תוכנית ההכרעה של המצביא בצלאל סמוטריץ'. זו אכן תוכנית שהרבה ישראלים לא מחשיבים בכלל, אבל כאשר סמוטריץ', הוגה התוכנית, הפך לשר עם תפקיד במשרד הביטחון, שאחראי על כל הנושאים האזרחיים בגדה, הפלסטינים הסיקו שזו תוכנית לביצוע. הפלסטינים מאוד ערים לפוליטיקה הפנימית שלנו. אני קורא כל הזמן את ערוצי הטלגרם שלהם, וחצי ממה שרץ שם זה כל מיני דברים שנאמרו בתוכניות אקטואליה בערוצים הישראליים. תוסיפי לזה את הסיכוי לנורמליזציה של ישראל עם סעודיה, כאשר סעודיה מסתפקת באמירה כמו "יהיה צורך להקל על הפלסטינים" ולא מתנה את הנורמליזציה בהקמת מדינה פלסטינית, ואת הנאום הקודם של נתניהו באו"ם, שגם אותו הם מונים בין הסיבות ל-7 באוקטובר, ותביני למה הם הרגישו שהם צריכים להפוך שולחן כביכול, לעשות משהו, מהר, לפני שסוגרים בפניהם את הדלת. צריך להגיד שעד אוגוסט 2023 המדיניות הישראלית שהוביל ראש הממשלה לדחוק את הנושא הפלסטיני לקרן זווית, להפוך אותו ל-non-issue הצליחה מאוד. הצלחה שהובילה לאסון הנורא ביותר מאז השואה. אני מתייחס לקיץ 23, עד קיץ 23 זו הייתה הצלחה. אנחנו בסתיו 24. להגיד שזו הייתה הצלחה של נתניהו זה כמו לשבח מישהו שהצליח להחזיק את האוברדרפט הגדול בעולם עד שהוא קרס יחד עם הבנק. היסטוריונים מחונכים להסתכל על כל תופעה דרך הזמן והמקום שלה. וכשמסתכלים על זה בפרספקטיבה של קיץ 23 זה עבד. זה היה קו שנתניהו הוביל והביא אפילו את סעודיה להפסיק להתנות נורמליזציה עם ישראל בפתרון הסכסוך. בואו נדבר על גרסת חמאס לאירועים כפי שהם מציגים אותה במסמך. הם טוענים שהמבצע כוון לאתרים צבאיים בלבד. המטרה הנוספת, כך כתוב, היא להימנע מאלימות נגד נשים, ילדים וקשישים, שזו, לדבריהם, חובה מוסלמית קדושה. הם היו נחושים להימנע מפגיעה באזרחים, ואם כבר נפגעו אזרחים, הם אומרים, זו בכלל אשמת ישראל שקרסה מהר מדי. קודם כל, ברור שזו גרסה מבושלת, מפונטזת, לא אמיתית בעליל. כי אנחנו יודעים מה קרה, ואת ההיקף והעוצמה של מה שקרה. העניין הוא לא לחשוף את שקרי חמאס, כי ברור שזו גרסה שמיועדת בעיקר למערב. בעיניים הערביות, הדרך להסתכל על החלק הזה היא בעצם לבחון מה חמאס אומרת על עצמה דרך הדבר הזה. היא מעידה על עצמה כעל תנועת שוחרת שלום, שמרגע הקמתה התחייבה להימנע מפגיעה בחפים מפשע. אפילו אחרי הטבח במערת המכפלה, חמאס מיד קרא להימנע מאלימות, וישראל התעלמה ממנה. זה הרצון להציג את עצמה כתנועת שחרור לאומית, שפועלת כחלק ממאבק מוצדק. גוף אחראי, רציני, נאמן לחוקי המוסר והצדק, גם האסלאמיים וגם הבינלאומיים. כשהם מתכחשים לזוועות הם גם רוצים לקבל לגיטימציה, וגם להיבדל מארגוני טרור אחרים, כמו דאעש למשל, שהתפאר במעשה הזוועה שלו. הם תובעים מהקהילה הבינלאומית להתערב, לחקור את ישראל, לחקור גם את חמאס. זה חידוש בכמה רמות. ראשית, חמאס מסכימה בעצם לקבל את הסטנדרטים הבינלאומיים, המערביים, של חקירה בינלאומית, ושנית, הם דוחפים להתערבות חיצונית בסכסוך. מה בעצם אנחנו לומדים מהמסמך הזה? נניח שהיינו מציבים אותו על ציר דמיוני מ-1988, דרך המסמך המדיני ב-2017, ועד הנרטיב שלנו. מה אנחנו רואים? גם אם אנחנו חושבים שצריך להשמיד את חמאס, ושהמסמך הזה הוא פסאדה צבועה בצבעים יפים אך מזויפים, יש בו גם הרבה אמת. אנחנו רואים את התזוסה מהקמת התנועה כתנועה מחתרתית-איסלאמיסטית, עם אמנה תוקפנית ואנטישמית, ב-1988, לעבר ההחרמה של הבחירות הפלסטיניות ב-1996, כי מבחינתם הרשות הפלסטינית היא אוסלו, ואוסלו מהווה הכרה בישראל, וחמאס לא מעוניינת להיות חלק מזה. ב-2006, הם כבר משתתפים בבחירות, ב-2006 הם גם חתמו על מסמך האסירים, שבו כבר יש הכרה במדינת ישראל, וב-2007 על הסכם מכה, שבו יש הסכמה למדינה בגבולות 67. ב-2017, כאמור, במסמך המדיני, הם כבר התנתקו מהאחים המוסלמים, וקיבלו על עצמם את העקרונות של מה שמכונה ההסכמה הפלסטינית. וב-2024 הם כבר תנועת שחרור לאומית, שמסכימה להקמת מדינה פלסטינית בגבולות 67' שבירתה ירושלים. ציר הפרגמטיות אפשר לקרוא לזה ככה. אם את מסתכלת על ההיסטוריה הפלסטינית, אפשר לראות בזה מהלך דומה למה שתנועת הפת"ח או אש"ף עשו. התחילו ממאבק מזוין, שזו כביכול הדרך היחידה לשחרור פלסטין, אמנה לאומית מאוד תוקפנית. אחר כך תוכנית השלבים, אחר כך הכרזה על מדינה והכרה בישראל. מעניין מה היו כותבים במסמך אם הם היו מפרסמים אותו היום. אני מניח שאותו הדבר. מה השנה בין היום לבין ינואר מבחינתם? בינואר היו להם לפחות סיבות להיות אופטימיים. בינתיים חלפה כמעט שנה, ישראל לא הצליחה למוטט את חמאס, החטופים עדיין בידיהם. אם הם היו כותבים אותו היום, אולי הוא היה פחות אפולוגטי. קשה לדעת. לחמאס יש נטייה לקבוע עמדה ולדבוק בה. אפשר לראות את זה בבירור במשא ומתן לגבי החטופים. אני עוקב אחרי זה כל הזמן. התנאים שלהם לא השתנו. יום אחרי שהוחזרו החטופים האחרונים, וישראל חזרה ללחימה, הדוברים שלהם הודיעו בכל הערוצים שלא תהיה עוד עסקה בלי הפסקה כוללת של המלחמה. זה היה בסוף נובמבר. מאז כבשנו את רפיח, את חאן יונס, ביתרנו את הרצועה, מצור, הפצצות, והם בשלהם. רוצים עסקה? תפסיקו את המלחמה ותיסוגו. מצד שני, אתה אומר שחמאס היא תנועה שהיא זיקית, שהיא משתנה לפי האופן שבו היא כורת את המציאות. נכון, אנחנו משום מה מצפים שחמאס תישאר מה שהיא הייתה לפני 35 שנים, כאשר אחמד יאסין הקים אותה בחדר במחנה פליטים בשאטי. זה לא ריאלי. העולם השתנה, הכל השתנה, אז למה שחמאס תישאר אותו הדבר? יש פה גוף שמתפתח, ישראל צריכה להבין מה היא עושה עם זה. לאן הגוף הזה מתפתח? אין לדעת. איך יראה המסמך שהם יוציאו עוד חמש שנים? אין לנו שום יכולת לדעת. השאלה היא, מה עם ישראל? יש לנו נטייה להתייחס למה שקורה סביבנו במרחב, במנותק מההתנהלות שלנו. זו טעות. כשחמאס אומרים שהם נלחצו מאוד מתוכנית ההכרעה של סמוטריץ', אנחנו מבטלים את זה. כשהם מצהירים שהם חששו מהנורמליזציה המתקרבת בין ישראל לסעודיה, אנחנו אומרים, מה פתאום, הם תמיד צנעו את ישראל. נכון, הם תמיד צנעו את ישראל, הם תמיד רצו לפגוע בנו, אבל תוכנית הקרב של 7 באוקטובר נוסתה כבר אחרי צוק איתן, ויצאה לפועל כשהייתה בגלל שורה של סיבות. ביניהן ההתנהגות שלנו. מה שחמאס יכתוב על עצמו בעוד חמש שנים תלוי במה שאנחנו נעשה. המסמך מסתיים ב-Action Items, מה צריך לקרות עכשיו. הם כותבים שם שהקהילה הבינלאומית צריכה לסיים את הכיבוש ורק אז הציבור הפלסטיני יחליט מי ישלוט ברצועה. איך אתה מבין את זה? שחמאס מחברת את עצמה שוב להיסטוריה הפלסטינית. אחד העקרונות שערפאת עמד עליו, וגם הצליח בו, הוא עיקרון שנקרא עצמאות ההחלטה הפלסטינית. רק אנחנו נחליט מה טוב בשבילנו. לא הליגה הערבית, לא האו"ם, לא אף אחד. כשחמאס כותבים את זה במסמך שלהם, הם שוב מתחברים לשורש המאבק הפלסטיני, ומציגים את עצמם בתור הגורם האחראי והכתובת הבלעדית. ואם לישראל יש תוכניות אחרות ליום שאחרי, הם מבהירים לה, אנחנו היום שאחרי. זהו שאין תוכנית של ישראל ליום שאחרי. יש לה אי רעיונות, מסמכים, כיוונים. אין תוכנית. חשוב להגיד את זה. מול האין תוכנית הישראלית, או מול הפנטזיות או משאלות הלב, החמאס אומר, רק אנחנו הפלסטינים נחליט על גורלנו. הם בעצם אומרים לישראל, אין תרחיש שלא כולל אותנו. לצערי, הם צודקים.